עכשיו לעניין אחר, הוועדה למינוי שופטים, אגב, זה כאילו מסערה לסערה, משום שהוועדה למינוי שופטים אמורה להתכנס מחר על מנת להכריע במינויים, על מינויים של ארבעה שופטים חדשים לבית המשפט העליון, מה שיקבע גם את המבנה, ההרכב והרוח של בית המשפט העליון לשנים הקרובות. חברת הכנסת נורית קורן, חברה בוועדה למינוי שופטים, הליכוד, שלום לך. שלום. וחבר הכנסת אוסאמה סעדי, הרשימה המשותפת, שלום גם לך. שלום, שלום. אני, אם יש לכם הערה קצרה על סיפור אלאור עזריה, אני מוכנה לאפשר ממש אבל תגובה קצרה. כן, אני חושבת שבית משפט באמת נתן לו שנה וחצי, הייתי מצפה לפחות, אבל באמת התחשב במצב הרגשי שלו, במצב הנפשי שלו, ואני מאוד מקווה שהם לא יערערו. תתמכי בחנינה? כן, מאוד. אתה מיותר לציין שאתה מתנגד לחנינה. זה אחד, הרבה דברים אני וחברתי נורית קורן חלוקים, זה אחד הדברים שבאמת אנחנו חלוקים. אני חושב שאיך שנאמר באייטם הקודם, הכרעת הדין הייתה נוקבת ביותר. אני קראתי את חלקה, מדובר ברצח לכל דבר, והעונש שניתן... לא, הריגה, אני אומר, העובדות שתוארו שם, ועם כל העובדות שהיו שם והראיות שנותחו, אני חושב שהמסקנה הייתה צריכה להיות רצח. לרצוח אדם שהוא שוכב, שהוא לא מהווה שום סכנה, שנה וחצי זה לעג, זה לעג לרש. חבר הכנסת אוסאמה, אתה שכחת שהוא היה מחבל, הוא בא להרוג. הוא היה מחבל, אי אפשר להגיד שזה רצח. אבל הוא כבר נוטרל, הוא היה מחבל, אתה סוטה מזה. אבל עוד דבר לפני האייטם, אמרתי, הרבה דברים אנחנו חלוקים עם חברתי נורית קורן, אבל לפחות בכמה דברים אנחנו משתפים פעולה. אנחנו שיתפנו פעולה בחוק של המבצע של 40% בהנחה משמעותית בכנסות, ועכשיו אני מבשר, אני בא מוועדה לבניות ציבור, ועכשיו התבשרנו אחרי מאמצים שלנו בחודשים האחרונים ששר התחבורה ישראל כץ חתם על ביטול תקנה 172 שזה הגבלה על רישיונות הנהיגה שחייבה חייבים בהוצלב ששילמו את החוף שלהם שיעברו טסט ותיאוריה וזה היה ממש עוול בלתי נתפס ואחרי מאמצים של חודשים, עכשיו הוא הכניס את זה ביחד. אז יש, לפחות יש בשורה טובה. אבל צריך להגיד שזאת בשורה לציבור, כי גם מי ששכח לחדש את הרישיון שלו, גם הוא יוכל לבוא ולחדש את רישיונו. שזה משהו מאוד מאוד חשוב, מאוד מאוד חשוב, בלי לעבור טסט ותיאוריה, שתמיד זה יגביל את האנשים. ברור, עוד בירוקרטיה. עוד בירוקרטיה. אני מקווה שאני אצליח לעשות גם לעולים חדשים, לפחות ממדינות אירופה, שגם הם, הרישיון שלהם יוכר, והם לא יצטרכו לעשות מבחני נהיגה. טוב, אז אנחנו נזמין אתכם גם לעניינים האלה, שבדרך כלל אנחנו לא רואים כאלה הסכמות, אבל אנחנו נדבר עליהם גם בהזדמנויות אחרות. עכשיו נדבר על הוועדה למינוי שופטים. יש לך בראש, או את מוכנה לספר לנו מי הם השופטים שעליהם תמליצי? אני רוצה לכבד את כל המועמדים, וכל המועמדים זה 28 במספר, כולם מקצועיים, איכותיים ואנושיים. 28 מועמדים למשרת שופט בבית משפט עליון. נכון. אני חושבת שזה דמוקרטי ביותר, כמה שיש יותר, ההיצע יותר גדול. אני רוצה לשמור על כבודם של כולם, ולכן אני לא אנקוט בשמות של זה או אחר. אין לנו הסכמות כרגע. אין הסכמות עדיין. אני מאמינה שאולי מחר שיגיע הדדליין הסופי, אנחנו נצליח. מילית חלוקת את מאזן הכוחות בתוך הוועדה? כל צד רוצה את ה... מה זה כל צד? כל צד. אנחנו בעצם הוועדה... יש פוליטיקאים שזה שני חברי כנסת ושני שרים, יש שלושה שופטים בוועדה הזאת ושני נציגים של לשכת עורכי הדין. נכון, ובמקום פוליטיקאים אני רוצה לומר נבחרי ציבור. נבחרי ציבור, וכל צד, אם זה אנחנו כנבחרי ציבור, אם זה הלשכה, ואם זה בית משפט עליון, כל אחד רוצה לבחור את המועמדים שלו, לגיטימי. ולכן אני אומרת, כשיש בחירה שהיא מאוד קשה, למה אין לנו הסכמות? מכיוון שצריך לבחור כל שופט עליון על ידי שבעה חברי ועדה. וזה מאוד מאוד קשה, כי יש בעצם את שלושת השופטי עליון, שהם הולכים בדעה אחת, בדרך כלל לא יוצא ששופט אומר את דעתו בשונה מהנשיאה, וזה מאוד מאוד קשה. אותו דבר, את יודעת, זה יכול להיות לפה ולפה. אני מאוד מקווה שאנחנו כן נגיע להסכמות. אין הסכמה שלו על שופט אחד? אין הסכמות.
אף לא אחד? לא. כלומר, כל הארבעה? אני רוצה להזכיר, אני לא רוצה לנקוב, אבל השופטים באו ואמרו שהם לא רוצים איזה מועמד, שהוא לא קורץ מהחומר הנכון לבית משפט עליון. מבחינתי אמירה כזאת זו אמירה חמורה ביותר. מדובר על נשיא בית המשפט המחוזי בחיפה. אני לא רוצה לומר את שמו. זה לא סוד. אפילו שזה לא סוד, אני חושבת שזה פגיעה במועמד עצמו. זה לא נראה לי דמוקרטי גם לבוא ולהגיד כזה דבר. אתה יכול לבוא להגיד, הוא לא מקצועי, אין לו מספיק את הכישורים, אבל להיות נשיא ולהיות בבית משפט מחוזי, אני חושבת שכולם ראויים. כל מי שנכנס לרשימה זה אנשים ראויים. כן. אתה לא חבר בוועדה. אני חבר בוועדה למינוי קדם שרעים, אבל לא שופטים. לא בוועדה למינוי שופטים. ואני רוצה לשאול אותך, תראה, 28, זה באמת מאוד קשה לי להסכים על 4 מתוך 28, לא? מהניסיון, דווקא מהניסיון שלך כחבר בוועדה למינוי קדם. זה קשה מאוד, ובמיוחד צריך לקחת בחשבון את כל ה... לעשות את האיזונים, וצריך גם באמת לשקף את כל ה... ואני בעד באמת לשקף מה? את מה? כל... כשאתה אומר לשקף את הציבור... איכשהו עכשיו אומרים, למשל, מתוך 4, אומרים שצריך רק שופט ערבי אחד, למה רק שופט ערבי אחד? אם יש 2 שהם מתאימים, למה? אם יש יותר נשים, לא, למה? לא, זה לפחות אחד, לא? לא, אז אני אומר, לא, אז זה אחד, לא, אבל... לא, זה ערבי, זה כיסא ערבי. כיסא ערבי. יש עוד כיסא אחד שהוא מזרחי. מזרחי. וזה בדיוק מה שאני בדיוק, אומרת, נכון, שזה זה... לא צריך להיות מוגדר. לא, זה צריך לשקף את כל המגזרים, אבל אני אומר... את כל המגזרים והתרבויות, אני אומרת. אני אומר, אבל תנאי ראשון כמובן שהם יהיו באמת... רגע, ברשימה יש... ובעלי כישורים? בתוך ה-28 שהתפרסמו כבר. כן. באמת, ה-28 כן משקפים? יש בקרבם אנשים שמשקפים את שלל החברה הישראלית? אני חושב שכן, יש קשת רחבה, ומפה הקושי. למשל, יש 2 שופטים ערבים, שכולם אומרים ששניהם מועמדים ראויים. טובים. ובכל זאת, לבוא ולבחור אחד מהם זה קשה ביותר. צריך לבחור כמובן ייצוג נשי, שופטות, ויש מלא... שופטות. יש... אבל דווקא ברשימה הזאת אין מספיק, יש רק 4 נשים וזה מעט. נכון, אבל צריך, אז אני אומר... תבחרו את כל 4 נשים. אם הייתה גם אישה שערבייה... אני ואת היינו מסכימות על זה. אם הייתה גם אישה ערבייה, אז היא הייתה בכלל יושבת בשני הכובעים. זה היה פנטסטי. זה תמיד ככה, אומרים לנו, תביאו נשים, ואז אנחנו בייצוג ההולם, אז אתם כאילו בשני הכובעים, 2 במחיר 1, לצערנו. אבל אני אומר, בית משפט עליון, ואני, היה לי גם... פה אני חלוק עם חברתי נורית קורן. שבוע שעבר, למשל, שהיינו בציון יום חגה של הכנסת, יום מולדת של הכנסת, וראינו את המתקפה של השר יריב לוין על בית המשפט העליון בנוכחות. הרי הכנסת הזמינה את נשיאת בית המשפט העליון, ואני קמתי ולא יכולתי להתאפק, ולמרות שלא נהוג להפריע בישיבות חגיגיות, אבל אני קמתי והתפרצתי והפרעתי לנואם ויצאתי כאות מחאה, כי בכל... שמדובר על אירוע חגיגי, את צריך לדבר על המשותף, על המאחד, ופה השר יריב לוין דיבר על 2 דברים שהם... אבל הוא אומר שני, את זה שני, כל שני, הזמן. שני, לא, אבל שניום, שהוא מדבר בשם הממשלה, ביום חגה של הכנסת, אז אני מבין, אנחנו מתפלמיסים גם איתך וגם איתו על העניין הזה. ואני מביע ביקורת, ואת יודעת, ואתם יודעים, ואפשר לחזור ולראות, שאני מביע ביקורת קשה על בית המשפט העליון. אני חושב שבית המשפט העליון הוא לא שמאלני ולא סניף של מרץ. נהפוך הוא, הוא הכשיר לכם את החיסולים ואת הגירוש ללבנון ואת המעצרים מנהליים. מה לא עשה בית המשפט העליון? כי זה ביטחון המדינה, זה הרי שבא... קו אדום. לא, אז אני אומר, שיש פסק דין אחד לבוא ולשם, אתם פתאום קמים, ולכן אני אומר, אני קמתי כי בכל זאת צריך את הוויכוח הזה וצריך ביקורת ולא לעלות עם D9, איך שאומרים חלק מחברי כנסת, לא, לעלות עם D9. זה מה שאני רוצה לשאול. אני רוצה לשאול אותך, האם בבסיס הוויכוח ביניכם הפוליטיקאים, נבחרי הציבור, לבין השופטים, בבסיס הוויכוח, הפער הגדול בין מה שאתם חושבים, בין שמרנות שלכם לבין... אקטיביזם של אקטיב... בוטה. אני לא חושב שבית המשפט היום הוא כל כך אקטיביסטי, אבל בין ליברליות שבית המשפט מפגין בשורה של נושאים. שם המחלוקת הגדולה? תראי, המחלוקת הגדולה היא על כל מועמד ומועמד, והדעות שלו עכשיו. העניין הוא
שוב פעם, אנחנו... לוודא שהתוצאה של דיון לפני שופט, שאתם תבחרו אותו, תהיה כלבבכם בסופו של דבר. ממש לא, לא, ממש לא. אני אומרת תמיד ככה, והאג'נדה שלי היא בכל הזה, שבתי המשפט, מערכת בתי המשפט, ובמיוחד בית משפט עליון, הוא הבבואה של החברה הישראלית. וככזו, וכמו שאמר חבר הכנסת סעדי, הוא מסכים יחד איתי, בית משפט עליון גם צריך לשקף את כל התרבויות והמגזרים שיש בחברה הישראלית. והחברה היא מורכבת, ולכן צריך שיהיה... של המערכת הפוליטית, במיוחד בראשותה של שרת המשפטים איילת שקד, כנגד בית המשפט העליון, משום שהיא חושבת שהוא ליברלי מדי, שהוא נגיד מסביר פנים יותר לנושא זכויות אדם, והיא רוצה שהוא יהיה שמרן יותר ופחות יתערב בהחלטות של הכנסת, שלא תהיה ביקורת שיפוטית על חוקים של הכנסת, ויצמצם את עצמו נניח רק לסוגיות מאוד מאוד מוגבלות ולא לסוגיות עקרוניות פוליטיות. תראי, צריך שיהיה מגוון של שופטים, גם שמרנים וגם אקטיביזם שיפוטי, שיהיה. זה בסדר. צריך אבל לראות שאנחנו בוחרים את השופטים שהם יהיו מקצועיים ואיכותיים. עכשיו, חשוב מאוד שיהיו שופטים, עוד פעם, שישקפו את כל התרבויות ושיהיו מבינים למה. כי ברגע שאתה שם שופט, שהוא בא מתרבות אחרת, והוא מכיר, וגם הוא צריך בעצם אדם מושפע מנוף ילדותו, ומכל מה שהוא למד. וכשהוא בא לשפוט, אני רוצה לדעת מה הוא חושב על סוגיות מאוד מאוד גדולות, כמו דת ומדינה, סוגיות כלכליות. התאפשר לכם בכלל להיפגש עם השופטים? אנחנו נפגשנו... בית המשפט העליון התנגדה למפגשים האלה. אז אנחנו לא פגשנו אותם באישית, וחבל מאוד, כי הזכות שלנו, הפוליטיקאים, נפגמת פה. כי אנחנו חברים כמו כל אחד, ולהשכה נפגשת עם השופטים, הנציגים של בית משפט עליון נפגשים איתם, ואנחנו לא. הטענה של נשיאת בית המשפט, שאתם נפגשים עם השופטים דרך פסקי הדין שלהם, ומזה אתם יכולים ללמוד. זה לא מספיק, זה לא מספיק, כי אנחנו צריכים גם להכיר את הבן אדם באישית, ולפעמים שיחה והתרשמות בין אחד לשני הרבה יותר טובה. אנחנו פגשנו את השופטים בוועדת משנה. אני חושבת שאנחנו צריכים לעבור, כמו בשיטה האמריקאית, שיש שימוע שאתה יודע בדיוק מי הבן אדם שנכנס לבית משפט עליון. מה אתה חושב? צריך לאפשר... השיטה האמריקאית היא שיטה גרועה, וראינו איך ממנים שם את השופטים. אני לא רוצה למנות שופטים בעלי דעת או בעלי רקע פוליטי, והיו כאלה מינויים, ואת זוכרת למשל השופט זל אדמונד לוי שהיה סגן ראש עיר מטעם הליכוד, בוודאי שהדעות שלו ידועות. היום בבית משפט העליון יש שופטים שאנחנו כבר יודעים מה תהיה הפסיקה שלהם, כי הם באו מרקע מסוים. אני אומר, נכון שזה צריך לשקף את כלל הציבור, אבל דבר ראשון, שופט צריך לשפוט משפט צדק, וקוראים לזה בית משפט גבוה לצדק, וצריך לשפוט לפי הראיות ולפי החומר, והוא צריך להיות בעל כישורים משפטיים. עכשיו, בעניין הזה, למשל, הנשיא המחוזי בחיפה, אני חושב שלא יכול להיות שמישהו שמגיע לדרגה של נשיא בית משפט מחוזי, ואז אומרים שהוא לא קורץ מהחומר המתאים לבית משפט. זה אומרים השופטים בוועדה, לא אומרים את זה חברה. אבל זה פגיעה, אם הוא לא מתאים, נכון, זה לא... אם הוא לא מתאים להיות בית משפט, אז מה, הוא נשיא בית משפט מחוזי? אני חושב שהוא דן בתיקים יותר מסובכים וקשים ובעלי החלטות משמעותיות, כי הוא יכול להטיל מאסר עולם ויכול לפסוק סכומים במאות מיליוני שקלים, אבל הוא לא יכול להיות לשבת בערכאת ערעור אחד מתוך שלושה. אתה חושב שצריך להחזיר את הגלגל לאחור למצב שהיה לפני התיקון של גדעון סער, ושהשופטים ייבחרו ברוב רגיל בתוך הוועדה למינוי שופטים? תראי, אנחנו עוד לא גיבשנו את העמדה. אני חושב שבאמת צריך לקחת בחשבון את העמדה של השופטים, וככה גם אני עושה את זה בוועדה למינוי קדם שרעים, שיש נציגים של המערכת, כי בכל זאת הם מכירים, במיוחד שאתה מדבר על הערכאה העליונה ביותר, ואז הם מכירים את השופטים, מכירים את הפסקי דין שלהם שנתנו, בין אם זה אם הם באו מהמחוזי, והם מכירים את כל השופטים שבמערכת, צריך לתת להם. אבל גם אני לא חושב שהם צריכים לבוא ולהטיל גם זכויות וטו, במיוחד נגיד אם יש
ויש פה גם מקרים, דוגמאות, אנחנו שמענו, אני לא בתוך הוועדה, אבל אם יש שישה שתומכים במעמד אחד, לבוא ושלושה שיטילו וטו, גם זה, זה, אז זה, זה המתח פה. נכון. לכן אני אומר, אני לא חושב שצריך לשנות את השיטה, אבל גם צריך באמת, במיוחד שהם אומרים שמעמד ראוי, אז אם הוא מעמד ראוי, למה אתה שם וטו עליו? אתה תתמוך בהצעת החוק של חברת הכנסת נורית קורן, שמבקש להחזיר את הגלגל לאחור? לא, לא, אנחנו לא תומכים לא בזה, ואנחנו רוצים לעשות את הכל בהידברות, ואני נגד כל המתקפה הזאת גם על השופטים ועל בית משפט עליון. צריך לבקר אותם, אני מבקר אותם, אבל הם לא חסינים מביקורת, אבל לא צריך גם לאיים כל הזמן עליהם. חבר הכנסת אוסאמה סעדי, תודה רבה. ועכשיו אני רוצה לשאול אותך לגבי הצעת החוק הזאת. זו הצעת חוק שהיא שוט כלפי בית המשפט העליון והשופטים. אם אתם לא תיישרו קו עם המערכת הפוליטית, אזי אנחנו נגיש את הצעת החוק הזאת ונקבע שכפי שהיה בעבר, בית השופטים לבית המשפט העליון ייבחרו ברוב רגיל בתוך הוועדה למינוי שופטים. צר לי שאת אומרת שזה שוט, כי זה ממש לא שוט. אני חושבת שבכך... ככה זה נתפס אגב בידי שופטי בית המשפט העליון. אני יודעת, נכון, היא אפילו קראה לזה אקדח מאשם. נכון. ואת יודעת מה? לפעמים יש מילים שלא צריכות להיאמר, וזאת אחת המילים. העניין הוא שברגע שאתה עובר לרוב רגיל, אתה יכול לעלות יותר מועמדים, וזה יותר דמוקרטי. כאן, הנה, את רואה ששישה חברים... מי שתיקן את החוק היה איש המפלגה שלך. נכון, נכון, אבל זה לא משנה מי תיקן את זה, זה משנה איך יחסי הכוחות. ואני אתן דוגמה. אבל כשאנחנו... בשיטה הזאת, רגע, אני עדיין רוצה להתעכב על העניין הזה, בשיטה הזו שצריך רוב של 7 מתוך 9 חברי ועדה, לא נבחרו שופטים ראויים עד היום? כן, אבל לא הגענו למצב שהפעם הזאת, זה פעם ראשונה, אני חושבת שיש לנו 4 תקנים בבת אחת, ולכן הכל הקושי. יכול להיות שאם היה רק אחד, אז היה יותר קל. אז תעשו אחד, קודם כל, אז תעשו בזה אחר זה. רגע, זה עסקת חבילה, זה כל 4? רוצים לקבוע את הכל, כי בעצם מה שקורה כרגע, שבתוך השנה הזאת מתחיל אליקים רובינשטיין לפרוש, ואחר כך השופט זילברטל, ואחר כך ג'וברן והנשיאה. אז לכן כבר רוצים לקבוע מראש את כל, את כל הארבעת התקנים, שזה חשוב. עכשיו, אני רוצה רגע לחזור לנושא של חבר הכנסת יריב לוין, השר יריב לוין. הוא בדרך כלל כל הזמן אומר את דעתו. ומה שהוא עשה שבוע שעבר, הוא המשיך באותו קו. עכשיו, מפריע לי שתמיד האופוזיציה שומעים שאומרים משהו על בית משפט עליון, ישר קופצים, אתם רוצים נגד בית משפט עליון, לקחת ממנו את הכוח, לעיין אותו. אני חושבת שבית משפט עליון צריך להתעסק בפחות סוגיות פוליטיות נטו. יש סוגיות שהן פוליטיות לגמרי. ולהתעסק יותר בנושאים שחשובים לציבור. אם יש משהו שהוא ממש לא מידתי, אז כן. אבל הדברים האלה, ולכן צריך לשמור על האיזון. דנו במתווה הגז, דנו בסוגיה שקשורה... היא פוליטית. היא פוליטית, אבל היא קשורה לציבור באופן ישיר. נכון, נכון. ודווקא פה, דווקא זאת לא כל כך דוגמה טובה, כי כאן אני אמרתי להפך. האופוזיציה השתמשה בבית משפט העליון כדי לבטל את מתווה הגז. וארבע שנים עקבה את מתווה הגז, וזה הפסד שלנו, הציבור. ומה שקרה עכשיו, שבית משפט בא ובעצם אישר אותו. הוא רק אמר שהיה דבר אחד ש... כן. שלא היה בסדר, אבל הוא אישר את כל המתווה. אני מאוד מקווה שמחר תהיה לנו בחירה טובה ונגיע להסכמות ושיהיו שופטים טובים למדינת ישראל, ואני בעד בית משפט עליון, מכבדת את בית משפט עליון. עד שיצא השן לבן, מה שנקרא. כן. חברת הכנסת נורית קורן, תודה רבה. תודה. תודה לך.